שיהיה ברור שאנחנו הגענו במיוחד מארצות הברית לראות את כוורת. אני באתי ממיאמי, פלורידה, במיוחד להופעה. אני באתי מחיפה. כן, תגיד. חיפה. עזבתי הכל ובאתי הערב. מאיפה אתה בת הגיא? לא שמענו אותך. מעלות תרשיחא. מעלות תרשיחא, בבקשה. בכל זאת הגענו למרות הכל. לא, זה הרבה פלטינות, יש לך פה בכתף, בכל מקום בעצם, נכון? כן, כן, אני די שופע, והאמת שזה פעם ראשונה שאני מקבל פלטינה ללהוציא דיסק.